זהו, עזוב אותו. קצת גז, קצת, לא לברוח. מלא גז, פתח. איזה מלך. ירד מהאופנוע. סע, עוד. עכשיו, ברקס, חזק, עוד, דרוך, 120, 100, עוד. כנס בלי גז, קצת גז, לא. עכשיו הגז. נכון? ראית שהוא ברח? יופי, קדימה. וזה הוסיף לנו 0.7 שנייה, שתשים לב. עוד קצת גז, עכשיו, תתכונן לברקס. ברקס חלון שמאלה. קדימה, זהו, עזוב ברקס. קצת גז, עוד לפה. עכשיו, קדימה, עכשיו כנס. יפה, בשתיים. עוד, עכשיו, ברקס חזק. שחרר ברקס, תכניס.